אתה אמרת את זה? Yeah, fuck you, Ben Gurion. Raise your hands in the air and say, fuck you, Ben Gurion. Yo, yo, bitch, you motherfucking you. יבואו בחורות וכזהו, יקבלו את הזה. יו! ביג'י מובה פאקינג יו. נתן, סיפרתי לכולם עליך. שני? לא, בגלל רינגלמון סיפרתי לכולם. שני, נתן. היי, מה נשמע? מה זה הכל? מה אתה מתפוס לזה? אוי, קוראים לו בטל ואימא. לא מתחילים איתם. בסדר, הכל בסדר. אוקיי, תהיה מוכן, אני מביא את הבנות. לא, בקטע של רגל. אולי יש פה, רגל גם לא מבין. בידי מובה פאקינג יו. שומעים אותי פה עכשיו? אני רוצה להודיע הודעה. אולי זו בקשה מצחיקה, אבל אפשר... אני יודע אם שומעים אותי. אתה שומע את עצמך? אה? אתם ה... רגע, אני שומע את עצמי? אוקיי, ההודעה הזאת היא לכל הבנות שרוצות לקבל עכשיו חולצה של בירה מכבי. באדיבות 7 סטריטס ובירה מכבי. כל הבחורות שרוצות חולצה עכשיו, מתנה מאיתנו, שירימו את היד. כן, בנות, תתחיל לצלם, קדימה. כן, זה בשבילך. תראי למצלמה שלנו, תראי לצלם שלנו. אין פרוטקט את החברים? כן, בשבילך גם, גם בשבילך. היי, מה הייתי? היי, אני חושב שיש פרוטקט לחברים. הנה, תן פרוטקט את החברים, אחי. ידיים באוויר. אמרנו ידיים באוויר. כל הבחורות שרוצות. כל הבחורות שרוצות חולצה. רגע. בנות, ידיים באוויר! ולא קיבל. מי אמר אני ולא קיבל שירים ידיים גבוה? איפה יש חולצה? איפה יש חולצה? איזה קול יש לך? יש לך אש? בן גוריון, פאק יו. פאק יו בן גוריון. מה, נגמר, זהו? אולי אני אבוא. היי חבר, שם חולצה? זה לא אני, אני סתם... אז אני מדבר חולצה. הנה, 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 הולכו אליו, הנה, הנה, זה מה זה, עם שקית. בן גוריון בווינגרץ, בווינגרץ. יא! בום! Get all right, your hands in the air. אני אוהב את השכונה שאתם עושים, אני אוהב את זה.